קצרות קרועות לעורם, ואלה שישנים מתחתם יכולים להתעבר. זה הרי חרוב, נכון? אני יותר מתוך מראה שכולכם יודעים שזה חרוב. תגידו לי, חבריה, החרוב הזה מופיע בכמויות בלתי נגלות בארץ ישראל, כמות אדירות. כמה פעמים לדעתכם מוזכר החרוב בתנ"ך? פעם אחת. כמה? 22.5. הוא לא מופיע בדיוק אפילו פעם אחת בתנ"ך. אבל חבר'ה, כמו שאומר הזה, הפתגם, לא כל מה שלא מופיע אומר שלא מופיע. מופיע, אבל כנראה ב... עצרתי בדרך והסברתי על מרווח. יאללה, לעשות טייק. כן, אחלה תה שבעולם מזה. חבר'ה, הכל יש, יש להם כאבי בטן. אין כמו המרווח הזו. בגדול, העמק הזה, שימו לב, האדמה פה היא אדמת כבול, היא אדמת פיצה. היא אדמה, אגב, שהיא אדמה פוריה מאוד. במשך שנים על גמי שנים הייתה כאן פיצה אדירה. בתוך הפיצה הזאת, חברה, הגיעו יתושים נוראים שעקצו את המתיישבים וגרמו להם למחלות נוראיות שהרגו אותם. שימו לב מה קרה כעבור שנה, השורשים שלו התחילו לרדת למטה. ברגע שהם התחילו לרדת למטה, גם הוא התחיל בעצם לקבוע ולעלות למעלה. ומה הסתבר? הסתבר שהמוח עמוק למטה, יש כאן מי תהום. ולמעשה האקליפטוס הזה התפרנס מהמי תהום. זוהי תהיה האדמה שלנו, חבריה. אני ארכב על אופניים, ואז אני אגיע לכושר, ונסייע לך. אני, אין לי בעיה. כן. תשתין חלש. Just begun to get our share of this world.